רבותיי, אנחנו נמצאים בשבוע השני של המלחמה בעזה. אתמול דיברתי עם קצין בכיר מאוד בצבא, תלמיד שלי. לא אמר את השם, שלא יעצרו אותו על, איך קוראים לזה, סודות מדינה. הוא דיבר איתו, שאלתי אותו מה נשמע, שאלתי אותו כמה ישנת בלילה האחרון. הוא אמר לי, דבר ראשון שתדע שעיקר הלחימה זה בלילה. זה עיקר הלחימה. נלחמים בעיקר בלילה. זה הזמן. הוא אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. הוא אומר לי, ברוך, אני מבקש ממך. הוא אומר, אתה רוצה לשמוע סיפור? אמרתי לו, בטח. בוא, אני רוצה לספר לך סיפור. נכנסתי למפקדה בשעת לילה. יש שם מסכים גדולים. יש למעלה, יש כל מיני... ואתה רואה מלמעלה את כל החיילים, וכל מה שנעשה, איך הוא מסתכל לנו. אני רואה, נכנס לחדר של הפיקוד, שם יושבים כולם ומסתכלים, ונותנים הוראות. 5, אני שומע, כך ימינה. ואני רואה את כל המפקדים ככה עם הרגע, ככה עם הראש. אמרתי, מה קרה? מה קרה? אמרו לי, בוא תראה מה אתה שואל, תראה מה קורה. אני רואה